חלקם של הרופאים הדנים והקהילייה הרפואית הדנית בכללותה בהצלת רוב יהודי דנמרק, שסך הכל היו כ7,500, בתחילת חודש אוקטובר 43, זה אפוס שאין לו אח ורע בהיסטוריה. רק כ480 יהודים נתפסו על ידי הגרמנים ונשלחו לטרזין. ידוע באופן כללי שרופאים רבים נטלו חלק במבצע ההצלה, אך ההיקף האמיתי של האקסודוס הרפואי הזה הוא מפתיע אפילו מדהים. מתוך ניתוח הספרות הרלוונטית מגיעים להערכה שמרנית ביותר של 50%, במילים אחרות לפחות מחציתם של יהודי דנמרק אשר ניצלו עברו דרך אחד מהערוצים הרפואיים. אישור נוסף לאמיתה של הערכה זו ניתן למצוא בסיפוריהם האישיים של יהודים כפי שנרשמו זמן קצר לאחר הגעתם לשוודיה. 63% מהם דיווחו על מעורבות רפואית בהצלתם. המוסד הרפואי שעמד בראש המעורבים במבצע ההצלה היה בית חולים בשם ביספבjerg בפרבר של קופנהגן. שם, תחת שרביטו של רופא מנתח צעיר, אני רוצה להזכיר את שמו, קרל הנריק קוסטר, עברו כ2,000 יהודים בדרכם אל החופש. היהודים קיבלו שם חדש בעל צליל דני מובהק, הבחנה רפואית בדויה, והופנו לאשפוז באחת המחלקות או הוסתרו בפרוזדורים התת-קרקעיים של בית החולים. בו זמנית עסקו הרופאים באיסוף תרומות מאנשים פרטיים וממוסדות כגון ההסתדרות הרפואית, ואחרים עסקו בארגון דרכי מילוט בכיוון שוודיה. פעם, כאשר היה חשש שאנשי גסטאפו מקיימים תצפית על בית החולים, בימו הרופאים לוויה, וכ200 יהודים אבלים עם זרי פרחים בידיהם נמלטו בעקבות מכונית לוויה מפוארת. בסופו של דבר עלה הגסטאפו על הפעילות במקום, וכאשר באו לאסור את דוקטור קוסטר, הוא אומנם לא נכח במקום, אך בדירתו בבית החולים נמצא אותו עת אחד הסטודנטים הפעילים ביותר בארגון הצלת היהודים. הסטודנט, שעליו היה סכום כסף גדול שנתרם למאמץ ההצלה, בחור חסון ואתלטי בשם בקמן קפץ ללא היסוס מהחלון בקומה שנייה, שבר את שתי רגליו ונורה בגבו על ידי אנשי הגסטאפו. הוא הובהל לחדר מיון שהיה מרוחק מטרים ספורים מהמקום ונפח את נשמתו בזרועות אשתו, שבמקרה הייתה אותו עת אחות תורנית בחדר מיון. בביקורי במקום לפני 3 שנים, עמדתי במקום נפילתו בהצבעה איימת לקולגה הצעיר והאמיץ. התרגשתי. מרכז תיאום פעולות ההצלה של מרכזי הרפואה באזור קופנהגן היה ממוקם בבית חולים העירוני המרכזי, בראשותו של רופא צעיר אחר, רופא עיניים. בכל בוקר התקיימה שם קבוצת פקודות לפעולות ההצלה של אותו יום. ניתנה הוראה אל רופאי המשפחה בכל האזור להזהיר את הפציינטים היהודים. וכאשר נודע למארגנים שמספר רב של משפחות יהודיות הסתתרו ביערות ובחורשות, הם גייסו לפעולה את חברי מועדון הצלפים האקדמיים, שהם היו סיירי שטח מיומנים, איתרו את היהודים המבולבלים והמבוהלים והכניסו אותם פנימה למערכת ההצלה הרפואית דרך אשפוז בבית חולים. קבוצה נוספת חשובה בהצלת היהודים פעלה בראשות איש חינוך סגן מנהל בית ספר. בין שאר ראשי הקבוצה הייתה גם רופאת אף אוזן גרון מבוגרת והאחות שעבדה במרפאתה. שתי הדודות התמימות הללו גם היו מומחיות בהסתרה ואחסון של כלי נשק וחומרי נפץ. פעלו כבלדריות תוך כדי טיולים עם הכלבים שלהם. הקבוצה הזאת הייתה אחראית על הצלה כ1,000 יהודים. בוקר אחד צלצל פעמון הדלת בביתו של דוקטור אדגר שנור, רופא במחלקת נשים ויולדות בבית חולים האוניברסיטאי של קופנהגן. הפונה הייתה אישה יהודייה, הפציינטית שלו. היא הייתה אחוזת אימה וייאוש כי בעלה ובנה תינוק נעצרו בלילה הקודם על ידי הגסטאפו, כשהמשפחה ביחד עם יהודים אחרים היו אמורים להימלט לשוודיה. עקב פעולת ההלשנה חיכו אנשי גסטאפו במערב, היהודים נאלצו לברוח, להסתתר בתעלות ובין
שכלית. בעלה שאיבד את המשקפיים תוך כדי הבריכה, צעד ישירות אל המלכודת של הגרמנים עם התינוק בזרועותיו. למחרת עשה דוקטור שנור מעשה יוצא דופן, הוא פנה אל המפקד מעורר האימה של שירותי הביטחון של האס-אס, קצין בדרגת שטנדרטנפיורר, שזה כמו אלוף משנה. הוא סיפר שבעלה ובנה של אחת הפציינטיות שלו שהיא דנית טהורה, ולכן היא ומשפחתה פטורה משליחה למחנה הריכוז, נעצרו בטעות על ידי הגסטאפו. להפתעתו של דוקטור שנור, שוחררו השניים כעבור 3 ימים. הוחלט לא לסכן את התינוק על ידי צירופו לניסיון מילוט נוסף, ודוקטור שנור השיג תעודת לידה מזויפת מעוזר הכומר של בית החולים, והתינוק אומץ בתיווכו על ידי כומר כפרי ואשתו, שהם היו בעצמם חשוכי ילדים. כאשר הוריו של הילד שבו לדנמרק לאחר תום המלחמה, קיבל אדון ינסן הצעיר את שמו היהודי שם המשפחה חזרה, אך עד עצם היום הזה הוא נושא באהבה את שמו הפרטי הדני, תחתיו הוא הסתתר. משפחת הכומר תוגמלה בדרך מופלאה, כי זמן מה אחרי שנאלצו להיפרד מהילד היהודי, הרתה אשת הכומר ולזוג נולדו 2 ילדים. לפני 2 הייתי נוכח ביום הולדתו ה-90 של דוקטור יורגן פון פורן קילר, לוחם עז נפש במחתרת ואחד הפעילים הבולטים ביותר במבצע להצלת יהודי דנמרק. דוקטור קילר היה אחד מ5 ילדיו של רופא משפחה, והחל מקיץ 40 הוא הסטודנט לרפואה התגורר עם אחיו הצעיר, שגם הוא היה סטודנט לרפואה ועוד עם 2 האחיות שלהם. בדירת סטודנטים, מרכז קופנהגן, 42, כאשר התנועות המחתרתיות קמו ביתר רצינות, התחילה רביעיית קילר ביחד עם קבוצת סטודנטים אחרים, רובם לרפואה, להשתתף בפעילות. הם היו בהתחלה פעילים בהדפסה והפצה של עיתונים מחתרתיים, אך במהרה פרצו בין חברי הקבוצה ויכוחים סוערים לגבי האפשרות להשתתף ביתר שאת בהתנגדות לגרמנים. הווי אומר לחימה, חבלה וכדומה. הוויכוחים בקבוצה נעלמו דום ברגע שנודעו הכוונות של הגרמנים לאסור את היהודים. הרביעייה ושאר חברי הקבוצה התאחדו במאמצים להציל את אחיהם היהודים אשר בצרה. יהיו הסיכונים והמחיר אשר יהיו. אחד מחברי הקבוצה היה הסטודנט לרפואה בקמן, שאודות גורלו שמענו קודם. אבקש להדגיש את הביטוי אחים בצרה, כי זה בדיוק המינוח שמוציאים בנרטיבות רבות מהתקופה ההיא. כי היהודים הדנים לא ניצלו בגלל שהם היו יהודים. הם ניצלו כי זה בכלל לא היה חשוב שהם היו יהודים, הם היו אחים בצרה. הביטוי השבור בדני הוא בתרגום לאנגלית fellow citizens in distress. קבוצת קילר ארגנה מבצע התרמות בין בעלי האחוזות עשירים באזור הספר, ובו בעת הם איתרו יהודים למלטים וארגנו דרכי העברה לשוודיה. האומדן הוא שכ800 יהודים חייבים לקבוצת קילר את הצלתם. ולבסוף, תיאור אירוע מרגש מאוקטובר 43. לילה אחד, בתקופת הפעילות הקדחתנית של דוקטור קוסטר וצוותו בבית חולים ביספילר, קרתה תקלה רצינית. קבוצת יהודים הייתה מוכנה והמתינה להעברה לאתר ההפלגה. הדייגים ונהגי המוניות חיכו לקבל את התשלום המסוכם מראש. והקופה הייתה זמנית ריקה. מצב חירום, פתגם דני עתיק אומר שבעת צרה לומדת גם אישה ערומה לטוות צמח. ודוקטור קוסטר עשה דבר בלתי יאומן, הוא שיגר 2 מהאחיות של חדר ניתוח הבחירות אל ארמון הקיץ של המלך. שם הוא היה מוחזק על ידי הגרמנים במעצר, שמצב בריאותו של המלך קריסטיאן היה אז רופף בעקבות נפילה מסוסו שנה קודם, וקרוב לוודאי היה מרותק לכיסא גלגלים. ואז כותב דוקטור קוסטר בדיווחו שנכתב זמן קצר לאחר תום המלחמה: לא התאכזבנו. 5 מילים בדנית, מתוך 1.5 שורה בדף מצהיב שלא זכה לתשומת לב במשך השנים ושמצאנו אותו.
אגדות אחדות סופרו אודות המלך, שהוא כאילו ענד את הטלאי הצהוב, איים לענות, זה הכל מופרך לגמרי. אבל לפני כן, עדות שמלך יקר זה הוציא כסף מכיסו, או ציווה על אחד ממשרתיו להוציא כסף ממגירת הקופה המלכותית, ונתן אותו לשתי אחיות שהוא לא הכיר, שהעבירו בקשה מרופא צעיר שהוא לא הכיר, וזאת על מנת להציל אחדים מהנתינים היהודים שלו מרדיפת הגרמנים. לא בגלל היותם יהודים, אלא כי היו נתיניו. ועוד יש לי PS פוסט סקריפטום. אבקש מכם, קהל נכבד, לראות את המחקר הזה כמעין אמירת תודה צנועה מצידו של ילד יהודי בן שנתיים, בוכה ואחוז אימה בעומדו על סיפון ספינת דייגים קטנה. תודתו לאנשים המופלאים של המחתרת הדנית שהעבירו אותו ואת משפחתו לחוף מבטחים בשוודיה ב-8 באוקטובר 43. הילד הזה הוא אני.